לפני המבול, 2005, בערך לפני 1,000 שנות מובייל, תום פרידמן כתב את הספר רב מחר, העולם הוא שטוח. אבל גם פרידמן לא שער עד כמה העולם יהיה שטוח, או ליתר דיוק מסך שטוח של סמארטפון, שיהפוך לחלק בלתי נפרד מכף היד שלנו, חלק מהזיכרון שלנו, המפה שלנו, החברים שלנו, החנויות שלנו, אפילו הבריאות שלנו, ובקרוב אולי גם הרגשות שלנו. זה לא יהיה מוגזם לקבוע שאנחנו יכולים להחזיק בכף יד כמעט את כל המידע שאנחנו זקוקים לו כדי לחיות, כדי לעבור את היום בשלום, בעולם שנע במהירות למאה ה-22. באותו זמן, עם אותם אצבעות שמקלידות על המסך, אנחנו מספקים לעולם המון מידע על עצמנו. בעולם של אלגוריתמיקה, של ביג דאטה, גם אנחנו מידע. הפכנו כולנו לקומודיטי. היום כל מי שמחפש מלון, משתף את עצמו, בעצם הופך למידע, לדאטה שמנותרת, מפולחת, מנותחת עד אחרון הביתים. כל מי שחיפש מלון הרי יודע שהמלונות רודפים אחריו לכל הפידים. גם אם כתבת במייל לאמא שלך שכואב לך הראש, אז יופיעו הדברים המתאימים לכאב ראש, שוב, בפידים, באתרים שאליהם אתה תמשיך את דרכך. ההצעות יבואו מימין ומשמאל, מלמעלה ומלמטה, יקפצו וידלגו מעל חוסמי הפרסומות, כמו עוצלי גוצלי או כמו ספחת. אז אם אנחנו בעצמנו דאטה, ברור שאנחנו חייבים לבדוק מי מחזיק בדאטה ומה הוא עושה בדאטה. כי מי שמחזיק בדאטה עושה את זה לאו דווקא לתועלתנו, אולי יותר לתועלתו. ושאלה נוספת, אם אנחנו או הדאטה שלנו זה המוצר, איך גם אנחנו יכולים להרוויח משהו ולא רק להגדיל את האקזיטים של האנשים שמחזיקים באלגוריתמים, וזה כשלעצמו אולי גם זה סטארט-אפ. בכל מקרה, תשמעו, לא באתי לבכות הבוקר את אובדן הפרטיות בנבחי הביג דאטה. על אובדן הפרטיות הרי חבל להכביר מילים, זה מאחורינו, הג'ין יצא מהבקבוק, לא יחזור אליו. כולנו הרי כאן בעולם הזה כדי לשרת את האלגוריתם שרוצה למכור לנו מלון או מסעדה, חולצה או ביטוח. האלגוריתמים הרי כבר רוצה לנחש מה אנחנו רוצים עוד לפני שאנחנו יודעים שאנחנו רוצים את זה. וכמובן הוא רוצה להיות במצב שבו הוא יודע בדיוק איפה אנחנו, איפה המובייל שלנו, כלומר איפה אנחנו, כדי למכור לנו טוב יותר, חזק יותר, מהר יותר. אני חי עם זה. זאת אומרת, יש לי ברירה, יש לנו ברירה, אנחנו יכולים באמת לזרוק את הסמארטפונים שלנו לים, הרי אנחנו יודעים שאנחנו לא באמת יכולים לחיות בלי הסמארטפון. לכן השאלות שמטרידות אותי יותר, כמי שעוסק במידע עוד מהימים ההם, תקופת המזוזאיקון שלפני המצאת הרשת, הן מי מייצר את המידע, איך הוא מייצר מידע, מי מפיץ מידע, מי שולט בערוצי המידע. השאלות האלה מתחדדות, שוב, ככל כל המידע הזה מתנקז באמת לכף היד שלנו. לכן בואו נדבר על המידע שאנחנו מקבלים. אחרי שאיבדנו את הפרטיות והפכנו בעצמנו לדאטה, בואו לפחות נדאג לכך שהמידע שאנחנו מקבלים יהיה אמין. לפחות זה, באתרי השיתוף וההמלצות, אנחנו רוצים לדעת שבני אדם, בני אדם אמיתיים, כתבו בתום לב המלצות ודרגו והחמיאו או קטלו, ולא רובוטים כאלה ואחרים שמעוותים את מנועי ההמלצות. אנחנו רוצים לדעת שלא משחקים לנו בתודעה. ואם זה נכון כשבוחרים מסעדה או בגד, תחשבו כמה חשוב האינטגריטי של המידע שאנחנו מקבלים באתרי חדשות ואקטואליה בנושאים חשובים יותר. הבריאות שלנו, הכסף שלנו, הביטחון שלנו, הממשלה שלנו, החיים עצמם. התמכרנו כולנו לנוחות הנפלאה של קבלת מידע חינם, בכל נושא, בזמן אמת, לכף היד שלנו. ולא עצרנו לרגע לשאול מי משלם את החשבון. הגבולות הפרוצים בין מידע נקי מאינטרסים, מועיל, בעל ערך, לבין מידע מוטה, מעוות, מקולקל, אינטרסנטי,
עלו רק לאחרונה לסדר היום בכל מיני ויכוחים, בין השאר בתחום שלנו, על תוכן שיווקי, מידע ממומן, שאר המילים המכובסות. יותר ויותר אנשים מתחילים להבין, עדיין לא מבינים, אבל מתחילים להבין, כך אפשר לקוות, שהם משלמים מחיר יקר על מידע חינם. מחיר לא תמיד שקוף, אבל הוא שם. כי כידוע, אין ארוחות חינם בעולם הזה, גם אם מזמינים את הארוחה במובייל. הפתרון כרוך בשינוי המודל של איסוף והפצת המידע, לפחות בכל הנוגע למידע חשוב, משמעותי וחיוני. אנחנו חייבים להפוך בחזרה את המידע למוצר שיש לו מחיר סביר, מוצר בעל ערך, מוצר שבני אדם מוכנים לשלם בשבילו כדי לשמור על האמינות שלו. כך למשל שקרוב לליבי, אתרי חדשות ואקטואליה ישענו לא רק על פרסום גלוי או מוסווה, אלא גם על תשלום של קוראים. Financial Times, Wall Street Journal, New York Times, עוד לא מעט עיתונים בעולם כולו הבינו את זה. גם בישראל יש ניסיונות ראשונים להעניק ערך מחודש למידע. כולנו צרכני מידע. לכן אנחנו צריכים להחליט מה אנחנו רוצים. מידע לא אמין שמישהו מממן כך או אחרת בשירות אינטרסים לא ברורים, לא ידועים, או מידע אמין שיעזור לבני אדם לעשות בחירות תבוניות בעניינים החשובים להם, ובוודאי בעניינים הגורליים לחיינו. בשביל ההחלטה הזו אנחנו לא צריכים אלגוריתמים.